שלום לכם, אירועי חודש רמדאן ממחישים היטב את הירידה הגדולה במעמדה של הרשות הפלסטינית ברחוב הפלסטיני. נוצר הרושם כי הרשות הפלסטינית נעלמה לחלוטין מהשיח התקשורתי שאותו תפס ארגון חמאס שמוביל את המאבק נגד ישראל בהר הבית, מרצועת עזה ומדרום לבנון באמצעות ירי קטיושות. האווירה ברחוב הפלסטיני מזכירה את האווירה שהייתה בו בחודש מאי 2021 שהובילה למבצע הצבאי הגדול של צה"ל ברצועת עזה, מבצע שומר החומות. ההדלפות ממסמכי הפנטגון בארצות הברית הביכו מאוד את הרשות הפלסטינית. הם חשפו כי כיצד מוליכה הרשות הפלסטינית שולל את הציבור הפלסטיני וממשיכה בסתר את התיאום הביטחוני עם ישראל. עוד מכה לאמינות של יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס. הרשות הפלסטינית במבוכה, עדיין לא נקבע מועד לפגישה נוספת של הפורום הביטחוני המשותף של ארצות הברית, ישראל, הרשות הפלסטינית, ירדן ומצרים, לאחר שני מפגשים בעקבה בירדן ובשארם א-שייח לפני רמדאן בניסיון להרגיע את האלימות בשטח. מעמדן של הקבוצות החמושות בצפון הגדה התחזק על חשבון מעמדה של הרשות הפלסטינית ברחוב הפלסטיני. הסיבות לכך הן רבות, ורבים ברחוב הפלסטיני סבורים כי סיימה את תפקידה ההיסטורי. סקר דעת קהל של מכון מחקר ברמאללה בראשות הדוקטור חליל שקאקי קובע כי 54% מהציבור הפלסטיני סבורים כי קריסת הרשות או פירוקה הוא לטובת העם הפלסטיני. יותר מ-70% מהציבור אינם מאמינים בתהליך המדיני עם ישראל ותומכים במאבק מזוין נגדה. להיחלשות הגדולה בתמיכה הציבורית ברשות יש כמה סיבות. סיבה הראשונה, כישלון הסכמי אוסלו. לאחר 30 שנה הרשות הייתה אמורה להיות ישות זמנית שתביא להקמת מדינה פלסטינית. אולם רבים ברחוב הפלסטיני סבורים כי מחמוד עבאס, שנבחר ב-2005 לתפקידו, הוביל באופן כושל את המאבק הפלסטיני לעצמאות. סיבה נוספת, השחיתות הרבה במנגנוני הרשות. הרחוב הפלסטיני חש כי את השחיתות מובילים יושב ראש הרשות מחמוד עבאס, שני בניו וחבורה מקיפה אותם, תופעה שמשפיעה על כל מנגנוני הרשות. עוד סיבות, שלטון הדיקטטורה של הרשות הפלסטינית, הפרת זכויות האדם ודיכוי חופש הביטוי. הדוגמה הבולטת לכך היא רצח פעיל זכויות האדם ניזר בנת בחברון על ידי אנשי ביטחון של הרשות הפלסטינית בגלל ביקורת קשה שהוא מתח על יושב ראש הרשות מחמוד עבאס. המשך מדיניות ההתנחלויות של ישראל ועימותים בשטח בין מתנחלים לפלסטינים. הדוגמה הבולטת לכך הייתה האירועים בעיירה חווארה לאחר הפיגוע שבו נרצחו שני אזרחים ישראלים. המשך כניסת כוחות צה"ל למרכזי הערים הפלסטיניות כדי לסכל פיגועים מתוכננים על ידי הקבוצות החמושות הפלסטיניות ולצורך ביצוע מעצרי מבוקשים, מה שאנחנו קוראים מבצע שובר גלים. המשך התיאום הביטחוני עם ישראל. הלכי הרוח ברחוב הפלסטינים הם שהרשות הפלסטינית הפכה לגוף מוניציפלי גדול שמנהל את חיי היומיום בגדה, אך הוא גם באופן מעשי קבלן הביצוע של מערכת הביטחון הישראלית. האווירה הציבורית בגדה היא קשה, התסכול והייאוש גוברים. יושב ראש הרשות אבו מאזן מתחמק מעריכת בחירות כלליות לנשיאות ולפרלמנט ומאשים בכך את ישראל. האמת שהיא שהוא חושש מתבוסה אישית בבחירות לנשיאות ומהפסד גדול של תנועת הפתח בבחירות לפרלמנט. החלשות הרשות עלולה להביא לקריסתה וליצירת וקום שלטוני וביטחוני בשטח שאותו ימלאו מיליציות חמושות שהחלו כבר לקום בצפון הגדה. התרחיש הזה יש השלכות קשות על הפלסטינים שעלולים להיגרר לאנרכיה ביטחונית בכל שטחי הגדה ולמלחמת אזרחים, וגם להביא להתגברות הטרור נגד ישראל. ישראל אין פתרון למצב, גם לא לקהילה הבינלאומית. בינתיים יושב ראש הרשות הוא הכתובת הרשמית החוקית של הפלסטינים, אך הדבר לא יחזיק עוד הרבה זמן מעמד בגלל גילו המתקדם ומצבו הבריאותי. העתיד איננו מבשר טובות לפלסטינים ולישראל. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.